הציור הייתה בשבילי, טוב, מניין באת, מה איתך? אחי, אני יהודי, במה? במה, שאתה אוכל כשר? אני צמחוני, אין השאלה של כשר. אתה בכלל אוכל? ולמה? אמרו לי, גישינו שאתה אוכל כפיות, כפית לבן, פרוסת גבניה. אני אוכל, אבל כשר, כפי שאת רואה. כן. אז במאה אני יהודי? אז אני חושב שאני כן יהודי, אבל היהדות הזאת היא מהיום עתיקת ימין מצד אחד, היום מצד השני, ועתיד אני לא אסכה בעתיד, אבל עתיד אני מאמין. אני מאמין, כן, נגיע לאחד הימים, אז יהיה האוניברסליסמוס, אבל אני מפחד שזה עוד רחוק מאוד. מר ארדון, אני כל כך מודה לך. אני רוצה להזכיר שמרדכי ארדון הוא חתן פרס ישראל, כמובן, פרס אונסקו, פרס מנגר ועוד רבים הפרסים שבדרך. תודה רבה והצלחה בכל ציורי הדרך. תודה רבה. תודה רבה.